מה זה? אני רוצה להגיד לכל מי שצופה בתעודת זהות הזאת פה, שיחס כזה טוב לא קיבלתי מעולם. יש פה בראוני עם, לדעתי זה עם אקדמיה. אני עידן אלתרמן, שחקן, קומיקאי, יוצר, יש כאלה שאומרים גם מוזיקאי, אני לא... מי יגיד שאת מוזיקאי, מה יגידו מתי כספי? הכי מצבן אותי בעולם כולו זה צפצופים בכביש, אגרסיבי, כואף באוזן. מספיק עם זה, יוצא לי גם מבטא שאני צועק על המצפצפים. אני אוהב שנוגעים בי בכל מקום. אני לא שונא שנוגעים בי בכלל, אני כל כך אוהב מגע. קצת שאני מאמץ בן, זה אלה שבאים, אחי, מה קורה? אני הולך לאיבוד על בסיס יומי, החיים שלי זה ללכת לאיבוד. ואז למצוא. כמו שדוקטור סוס אמר, אם יוצאים מגיעים למקומות נפלאים, זה טוב ללכת לאיבוד. אם היה יום כיפור, as is, יום כיפור הדתי, פעם בחודש, אני חושב שהעולם היה יותר טוב. אהבה ושטויות.